בין העשיריון העליון, הקומץ, לבין העוני בחברה הישראלית, וקיים איזשהו תווך שבו יושב מעמד הביניים, אבל הוא לא קיים באמת. זה בסך הכל על הנייר. המעמד ביניים הזה היום נושק לעוני, כל כך קרוב אליו יום אחרי יום. אין מעמד ביניים, אין דבר כזה. יש עשיריון העליון ויש אותנו, האוכלוסייה כל כולה של החברה הישראלית. בעצם בחלוקה הזאת החברה הישראלית מחלקת לשתיים, המיעוט והרוב. אנחנו חיים בדמוקרטיה, לא? כמה שאני זוכר. בדמוקרטיה, שם הכוח ניתן לרוב על פי בחירת הרוב. כן, אבל פה יקירה עקב אכילס. אנחנו הרוב שהקנינו את הכוח למיעוט שיושב למעלה, שבעצם יש פה איזושהי דיקטטוריה בהסוואה של דמוקרטיה. הם עושים מה שהם רוצים אחרי שבחרנו אותם, ולנו אין מילה להגיד בנושא. זה דיקטטורה, לא דמוקרטיה. לאורך שנים היינו הרוב הדומם. צדק חברתי, העם דורש. צדק חברתי, העם דורש.